התחנה הבאה, גשר עין המושבות. The next stop is עין המושבות bridge. المحطة القادمة جسر עין המושבות. זוהי רכבת לתחנת אליפלט. This is the train to אליפלט. גשר עין המושבות. עין המושבות bridge station. محطة جسر עין המושבות. תחנת אליפלט. אליפלט סטיישן. אליפלט, תחנת אחרונה, תודה רבה, טוב. אליפלט, תחנה אחרונה, תודה רבה, טוב.